בטוחים שהם... דפתם, בצד האמת, כל דבר יכול לתרום. יכול להיות שיש מישהו שיגיד לך, תקשיב, למה להקשיב למה שאני מלמד? בוא תלמד סינית, ואולי דרך זה תחשף לעוד אינפורמציה מעניינת. בצד האמת, כל דבר יכול לתרום. בצד שני, יש צמצום, יש חוקים. אז מה מטריד אותך בסיפור? מה מהות הדבר שמה שמטריד אותך? שאתה מרגיש את השקר של העולם. כן. שאתה מרגיש שיש איזו בעיה, ואתה אומר, בוא ננסה לפתור את הפתרון בדרך אחרת. הוא אומר לך, לא, אבל זה לא דרך שאנחנו מכירים, אנחנו עובדים רק לפי שיטת X. כן, אומרים פה זה תמיכה למשל. כלומר, הם תומכים בזה שזה יישאר, לא ב... אם אפשר לפתור, לא, לא, לא. זה מקום אחר. כן, נכון. מה לעשות? נכון, זאת האמת. זאת האמת. עכשיו, את מי אתה צריך להשאיר? את עצמך שאתה בוחר לשתף בקבוצה הזאת. אבל מה האמת היותר עמוקה? שאיפה בתוכך יש את המקום שמנסה לפתור בעיות רק בדרך מסוימת, ואומרים לו, רגע, תקשיב, יש פה עוד פתרון. לא, עזוב אותי, אני לא עובד בחשיבה הזאת, אני חושב רק בחשיבה מסוימת. הרי בתוכך יש את הקבוצות האלה. עכשיו, מה אני אומר? יש בתוכך את המקומות שבהם אתה כאילו רואה פתרון, כאילו בתת מודע אומר, אולי תחשוב אחרת, הפתאום, בוא לא, לא, זה ככה חושבים, ואני לא רוצה לשמוע דעות אחרות, ואל תכנסה להכניס לי דעות מוזרות. ו... אמת או לא אמת? כן, אבל מה עם, עם הדבר, הקול הזה שלי שאומר לי, אבל שאני לא רוצה להקשיב לו, כי אני התנסיתי כבר בסוג המידע הזה. עוד פעם? כלומר, אם הלכתי לדרך מסוימת ואני יודע שזה לא נמצא שם, אז הוא אומר לי, כן, לך בדרך הזאת, אבל כבר הייתי שם, אני יודע שזה לא שם. לא, לך שם, אולי זה שם, לא, אבל אני כבר הייתי שם, משהו כזה, בגלל זה... אז מה אתה רוצה? אז למה אתה שם בקבוצה הזאת? לא, אני התייחסתי מה שאמרת עכשיו, שיש לי קול ש... אבל אותו קול, אבל גם אתה ביום יום מנסה לפתור את אותם בעיות בדרכים שכבר גילית מראש שלא פתרו את הבעיות. לא? יש בתוכך חלקים... כן. שממשיכים לפתור בעיות ידועות בפתרונות שאתה יודע מראש, אתה אומר, לא, אולי הפעם זה יעבוד. מה יעבוד? אבל תבין שזה לא עובד. לא, לא, אולי זה יעבוד. אבל אתה מסכים אבל שדרכים שכבר ניסיתי, אין טעם לחזור לשם אם מיציתי את הדרך. אני מסכים, ברור שאני מסכים. השאלה אם אתה מסכים. בוודאי. כן, אבל אתה לא חוזר, אתה רוצה להגיד שאתה תמיד בודק דרכים חדשות, אתה פה לא מנסה לפתור את אותו בעיה בדרך ראשונה. אם אני מרגיש שמציתי את הדרך, אז אני לא חוזר אותו. אתה אף פעם לא מרגיש שמצית, למה כזה זה לא משיך אחד, אתה תמיד אומר, אה? לא, יש דברים שמציתי, ושם אני לא חוזר. אז מה אתה בא למרות, נכון? גם בקבוצה יש דברים שיגידו לך, טוב, זה ברור שזה לא עובד. אתה רוצה לדעת מה מעניין אותי בקבוצות האלה? שאני רואה שם, כלומר, אני הייתי שם פעם וגיליתי ש... כלומר, אני רוצה לקדם אותם. אז למה יצאת משם? אז למה שיקדם אותם זה שלא תיתן את הפתרון? או אפילו תקצין, אל תיתן את הפתרון, רק תסביר למה זה לא פותר את הבעיה. או שתשתף מהסיפור שלך ותגיד, כן, ואני עשיתי את זה וזה, וזה לא עבד לי, מה לעשות? אולי זה מה שיקדם את הבעיה לצאת החוצה, כי אולי הוא חושב מקובע, אתה לא יכול לעזור לה. כל הקטע שלי, אבל שאומרים שאין מה לעשות, זה ככה ואין מה לעשות. זה המחשבה, כלומר. אוקיי, אז מה התשובה? קודם כל, אתה מטיל ספק. אתה אומר, ואיך אתה יודע שאין מה לעשות? אתה יודע שמה לעשות ואתה לא יודע. מישהו הצליח שם? בדרך כלל לא, אבל אומרים לך, אין מה לעשות. אז אתה אומר, מי אמר שאין מה לעשות? אולי יש מה לעשות ורק אנחנו לא יודעים את זה עדיין. או למה שנגיד שאין מה לעשות? האם יש הוכחה שאין מה לעשות? או, ודבר נוסף, אוקיי, הבנתי שאין מה לעשות, אז מה אתה מציע לי להתאבד? לא, מה פתאום? אבל אין מה לעשות, ואני לא מסוגל לשאת את הכאב, מה לעשות להתאבד? אתה מכניס אותו לפרדוקס עם עצמו, כי להתאבד הוא יגיד לך בשום פנים אופן לו. ומה לעשות? הוא אומר לך, אין פתרון. אז אתה אומר לו, מחויב מול מחויב. מה אתה מוכן להטיל ספק? בלהתאבד או בזה שאולי יש פתרון? תגיד לו, הבנתי שאתה אומר שאין מה לעשות, אני מסכים איתך שאין מה לעשות, אני אבל לא יודע מה לעשות עם זה, עם זה שאין מה לעשות, לא יודע מה לעשות עם זה שאין פתרון. אני חושב שאולי העניין הוא לפתח מיומנות של לדבר איתו בשפה שלו, במקום שהוא נמצא בו, ולא לנסות... לקדם אותו. אתה לא, תקדם אותו, שאלה באיזה דרך. קודם כל, אתה צריך להטיל לו ספק. תראי, למה שבן אדם יגיד שאין פתרון? למה שבן אדם יגיע למצב שהוא יגיד שמה האינטרס של בן אדם להגיד אין פתרון? מה האינטרס? מה האינטרס של בן אדם להגיד אין פתרון לבעיה? לא רוצה לפתור את זה. לא, הוא רוצה לפתור את זה. למה שהוא יגיד אין פתרון? אני מפחד ללכת. יש הרבה דברים. קודם כל, זה מאמץ. אין פתרון, זה נוח לו. יש רווח מסוים.
פתרון. כי אם נגיד יש פתרון, הוא צריך להמשיך לחפש. כי אם נגיד יש פתרון, הוא צריך להמשיך לחפש, ואז הוא ירגיש רע. אז הוא אומר, אני ארגיש, הוא בתת מודע שלומר, אני ארגיש יותר טוב כשאני אגיד שאין פתרון, מאשר שאני אגיד שיש פתרון ואני לא מוצא אותו. בוא נגיד שאין פתרון וזהו. כמו בסיפור, מה משופר? סיפרתי את הסיפור. שהייתה מדינה, שהוא פעם בשנה יוצאים, הבן אדם הראשון שפוגשים, מכתירים אותו למלך. אתה מכיר את הסיפור? בכל מקרה פגשו מישהו שיקור, אמרו לו, אתה המלך. עכשיו רואה שיקור, הביאו אותו, אמרו לו, אתה מלך. עכשיו הוא קם בבוקר, הוא רואה פתאום שהוא לבוש כמו מלך. לא יודע, אני מלך. רגע, אבל אני זוכר שאני שיקור. לא הבין מה קורה. אבל רגע, אני זוכר שרבתי מישהו מכות. היה לי ספצה ברגל. עכשיו הוא לא יודע אם הוא חולם שהוא מלך, הוא בכלל שיקור, או שהוא שיקור והוא חולם שהוא מלך, הוא לא הבין. בכל מקרה הוא בדק, ראה שיש לו את הפצע ברגל, אמר, רגע, זה אומר בטוח שזה. אמר, כן, אבל אני מלך, פה משהו לא הגיוני. קיצור, עשה את כל הבדיקות, בסופו של דבר משהו הגיע למסקנה מה כזה דבר. אני אלך לשם לארון ספרים ונפתח. אם אני אבין מה כתוב, סימן שאני מלך, והמכה הזאת כנראה שזה איזה חלום רע או משהו. אם לא, אז נראה מה לעשות. קיצור, ניגש לארון, נראה שהוא לא מבין את הספרים. עכשיו, היה לו פרדוקס, אמר, הנה, טוב, אתה לא מלך. אמר, רגע, מה, אני אבטר על זה שאני לחלום שאני מלך? בוא נגיד שאני מלך. וזה שאני לא מבין מה הספרים, זה בכלל כי הספרים נועדו לקישוט. מי אמור בכלל להבין מה כתוב פה? זה סתם ציורים, זה רק קישוט. מה אני בא להגיד? שהוא העדיף להגיד שאף אחד אומר, טוב, אז אף אחד לא, בוא נגיד שאף אחד לא מבין. זאת אומרת, כי אם אני אגיד שאני מבין, ואני, כאילו שאני צריך להבין, זה יהיה עוד יותר גרוע, צבן. חקר עם אינטרס. הוא העדיף מראש שהתשובה תצא שהוא מלך, הוא לא באמת רצה לגלות שהוא לא מלך. זאת אומרת, שהוא שומר אין פתרון, אתה יכול לצאת עוד אסטרטגיה, לשאול אותו, תגיד לי, ואם היה פתרון, או תמיד חשבת שאין פתרון, או מה חשבת לפני שיש פתרון? ואם היה מתגלה לך, אלוהים אומר לך שיש פתרון, היית אומר לו לא נכון טוב, ודאי לא היית אומר לו מה הפתרון שלך? או האם יכול להיות שיש פתרון ואתה רק מתאמץ להשיג אותו, אתה רק מפחד להשיג אותו? יש כאן כל מיני זוויות. אנחנו הבנו? שאלה, מה? מעניין אותי מה העניין הזה של קבוצות עדיין להיות מזוהים עם, כלומר, עם כותרת. דרך מסוימת. עם זה, וכל זמן לשמר את זה, כל זמן לשמר, להישאר חס וחלילה. הפחד לאבד את עצמם לדעת. מה האינטרס של בני האדם להחליט שהחושים צודקים?